רחובות, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. ברשות כל הקהל, ברשות הרב כאן, ברשות המשפחה, ברשות השותפים של המשפחה, ברשות החברים של המשפחה, שיעור שקשור גם למשפחה וגם לשותפיה, שיעור שקשור במיוחד במיוחד למעלות של האבא, שהיום זה יום ההזכרה שלו. שיעור מאוד מאוד חשוב על המעלה הגדולה ביותר שהקדוש ברוך הוא משבח אותה ביותר, והיא קשורה בהרבה הרבה הרבה לחג הפורים והפסח שבא עלינו לטובה בקרוב. אז בעזרת השם היום נלמד מספר קדוש ביותר, ספר שהוא קודש קודשים, זה אורחות צדיקים, שער ה-17, וזה שער הנדיבות. שנלמד ככה מקצת מעלת הנדיבות, שהלוואי ותתקיים בכולנו, אמן ואמן. אומר הרב, הנדיבות היא המידה אשר יגיע בה האדם למעלות גדולות. וכשהנדיבות על דרך טובה, אז היא משובחת מאוד. ובה יגיע אל מעלות רבות בעולם הזה ובעולם הבא. כמו שנאמר במשלי י"ח-ט"ז, מתן אדם ירחיב לו ולפני גדולים ינחנו. אומר האורחות צדיקים, נדיבות זו מידה אשר יגיע בה האדם למעלות גדולות. כל אדם רוצה להגיע למעלות גדולות, להיות מישהו גדול, להגיע למקום גבוה, להגיע לאיזה מעלה גבוהה, להיות נחשב. בשביל להיות נחשב, בין אתה רוצה להיות נחשב בעיר שלך, בבית שלך, במדינה שלך, להיות נחשב מתישהו, מישהו חשוב באמת, במעלה גדולה. אומר, הנדיבות היא המידה אשר יגיע באדם למעלות גדולות. אם אתה לא נדיב, לא תגיע לכלום. אומר, וכשהנדיבות על דרך טובה, אז היא משובחת מאוד. רגע, לא הבנתי, יש נדיבות לא טובה? כנראה שכן, מי שיקרא בהמשך יראה. אבל כשהנדיבות היא על דרך טובה, אז היא משובחת מאוד. כשאתה יש לך נדיבות על דרך טובה, אתה לא נדיב מתוך אינטרסנטיות. אתה לא נדיב מתוך של משהו שלקבל בתמורה. אתה נדיב כי אתה חונכת, גדלת, אתה משורש, אתה מבית אבא ואמא, אתה למדת בהמשך, אתה השכלת להבין שנדיבות זה מעלה גדולה. אומר הרב, משובחתי מאוד, ובה יגיע אל מעלות רבות בעולם הזה ובעולם הבא. מי פה לא רוצה להיות קרוב לאדם נדיב? כולם רוצים להיות. איך שעכשיו ייכנס פה בן אדם לפה ויגידו לך באוזן, אתה שומע? זה פלוני אלמוני, איזה איש תרומות הוא. איזה בעל נדיב, יש לו נדיבות, הוא נדיב. הוא נדיב. אתה רק שומע את זה, אתה אומר, יאללה, חבר, חבר אותי אליו, חבר אותי אליו, תעשה אותי איתו שאני אהיה קרוב אליו. לא, נדיב! יאללה, נדיב! אני עכשיו, הגעתי, הייתי בפלורידה, אז התארחנו אצל איזה משפחה. אז אתה לא יודע אצל מי אתה מתארח, אבל איזה כיף היה לשמוע מדני ארוב, משפחה מאוד נדיבה רבנו, מה זה נדיבים, איזה לב גדול, אתה רוצה, לא רוצה, אתה שומע נדיבים, אתה אומר, וואלה, יש להם לב גדול. זה כיף לשמוע אדם נדיב, למה? כיף להיות עם אדם נדיב, למה כיף? כי אדם נדיב זה אדם עדיב, זה אדם שכיף להיות איתו. אדם נדיב זה אדם שנותן, שפותח את הלב, שמחייך, שמאכיל, שמשקה. זה אדם שלא יחסר לך ממנו שום דבר. לכן נדיבות, אומר שלמה המלך, זה מעלה בעולם הזה ובעולם הבא, כמו שנאמר, מתן אדם ירחיב לו, ולפני גדולים ינחנו. מתן אדם ירחיב לו. אדם שהוא נדיב, מרחיבים לו. לא רק מרחיבים לו, אלא גם מרחיבים לו את הדרך. נכנס אדם קמצן, אף אחד לא רוצה לשבת לידו. אף אחד לא רוצה להיות חבר שלו. למה זה אתה מגיע איתו לבית קפה, שמגיע חשבון ומחיו, הארנק בבית. אומר לך, אחי, נשבע לך, הייתי משלם, אני יכול לשלם פה באשראי? 7 שקל, איזה אשראי. מה, שתית חצי קפה מהקמצנות. לא, אתה לא כיף לך עם אחד כזה. אתה נכנס לבית של אנשים, כל מה שהוא שם לך בשולחן, הוא סופר כמה אכלת. אתה אומר לעצמך, לא שאני רק מפסיק לאכול, אני גם מפסיק להגיע. אבל יש אנשים, אתה נכנס אליהם הביתה, הוא מגיש לך, ומגיש לך, ואומר לך, זה לא מספיק מה שהבאתי לך, הלוואי יכולתי לתת לך יותר. ומה אתה אומר, מה יותר? אין מקום בשולחן. כיף לך אצל אדם כזה.
לכן אומר שלמה המלך, מתן אדם ירחיב לו. מה זה מתן אדם ירחיב לו? אדם שאוהב לתת, יש לו נתינה. אז קודם כל מרחיבים לו. בוא, שב, לא רק פה. איפה שאין מקום תושיב אותו. שיעמוד. לא, זה אני מוכן, בוא תשב במקומי. למה? נדיב. אדם נדיב, מרחיבים לו את המקום. יודעים עכשיו בא איזה אדם מיוחד. כן, לצורך העניין, היה פה לפני עשרות שנים, היה צדיק בארץ, קראו אותו החזון איש. חזון איש היה קודש קודשים. והוא יום אחד נכנס אליו אחד האנשים הנדיבים ביותר. לפני שנכנס אליו, שאל אותו השמה שלו, אמר לו רבנו, איך מתייחסים לאדם נדיב? כמו לכל אדם? או קצת בשונה? אמר לו, תשמע, יש פסוק במשלי, מתן אדם ירחיב לו, ולפני גדולים ינחנו. מה הכוונה? אמר, כך הסביר החזון איש. הוא אומר, תראה, כשנכנס אדם רגיל מן המניין, מן השורה, מתייחסים אליו בכבוד, בהערת פנים, בסבר פנים יפות, אבל כשנכנס לפה בן אדם, שהוא כל כך נדיב, שיש לו כזה לב גדול ורחב, שכל מי שרק זקוק לעזרה, הוא עוזר לו. הוא אומר, מה כתוב? מתן אדם ירחיב לו. מה המשך? ולפני גדולים ינחנו. הוא אומר, זה אחד שצריך לקום בשבילו. שאלו, מה זה, לא חנופה? אמר לו. אומר, זה ציווי אלוקי. אדם נדיב צריך לקבל כבוד של נדיבים. למה יש הרבה אנשים שיש להם ולא נותנים. ואלה שיש להם או אין להם ונותנים, זה אנשים מיוחדים שהקימה למענה מחובה. לפעמים אתה רואה בן אדם, לפעמים שואלים שאלה, למה הוא מקבל כזה כבוד? כי הוא יודע לכבד. למה הוא מקבל כזה יחס? כי הוא נותן לכולם את מה שאין להם. זה לא חוכמה שיש לך. זה חוכמה שמה שיש לך, אתה נותן לאחרים. זה אומר שלמה המלך. לכן מובטח לו שהמעלה הזאת תביא אותו לעולם הזה ולעולם הבא לגדולות. כי בעבור מתנותיו יאהבוהו מלכים ושרים וכל אדם. לא יעזור לאף אחד כלום. תגידו מה שאתם רוצים. תגידו כסף זה לא הכל. תגידו זה לא ככה, זה כן ככה. מה שאתם רוצים תגידו זכותכם רחובות. אבל בתכלס בשטח כולם יודעים. אדם שמחלק מתנות. אדם שיש לו נדיבות. אדם שאוהב לתת, זה אדם שגורם שאנשים יאהבו אותו. למה? נתינה מולידה אהבה. נתינה, תכניסו את זה לראש, מולידה אהבה. ילד שמקבל מאבא שלו, ככל שהוא יקבל ממנו יותר, יש לו או אין לו, והוא מקבל מתי שצריך, והוא מקבל מתי שהוא באמת צריך, אבל הוא מקבל והוא לא מחסיר ממנו כלום, הילד הזה אין מצב שהוא לא יאהב את אבא שלו. למה? כי האבא הזה לא מחסיר מהילד שלו. נתינה מולידה אהבה. אתה נותן, אתה גורם לזה שמי שנתת לו יאהב אותך. הייתי במוסקבה לפני 3 שנים, לפני הקורונה. שני אחים היו מסוכסכים. כאב הלב לאמא. האמא אמרה, ורגה לוצ'יצ'ם אני. איך אומרים את זה? נו, אויבים יותר טובים מהם. ישבה איתי איפה קרסנה הפלוש, איפה הכיכר האדומה, הייתי במלון, נקרא ניקולסקי אדום דבינצית, זה היה מלון ניקולסקי, היום זה סט רג'יס. ישבה איתי בלובי, אומרת לי שתבין, לא חסר לנו כסף. יש לנו כסף, יש לנו הכל. הוא יש לו לב טוב, זה יש לו לב טוב. הוא קצת ככה, הוא קצת, אנשים שונים הם. אבל זה אחים. אני ישבתי איתה, שמעתי 45 דקות, 50 דקות, האמת, כל כך התעייפתי מהסיפורים האלה של האחים מסוכסכים, שאמרתי לה, תראי, יש לי שאלה. מתי, מי אצלהם יותר רך ממי? מי אצלהם יותר בעל מידות? עכשיו, אמא, מה היא תגיד? זה יותר, זה פחות? כולם אהובים אצלה, לא משנה מי, כולם אהובים, כולם ברוכים. אמרתי לה, תראי, עזבי, בתור אמא תיפרית. תמיד יש אצל הילדים שלך איזה אחד שהוא קצת יותר בזה, קצת פחות בזה,
קצת יותר בזה, קצת פחות בזה, תודי בזה. יש אחד, נגיד, סתם דוגמה, יש אחד בן שלך שהוא קצת יותר אוהב נשים, השני יותר נאמן כזה. האחד יותר אוהב אוכל, השני פחות מעניין אותו אוכל. נכון, בזה את מוכנה להודות, כן. אז גם בעניין של המידות, מי יותר וטרן? אמרה לי זה. אמרתי, תראה, ביום שיש לשני אירוע, יום הולדת, לא יודע, משהו, סתם, תמציא איזה פריצ'ינה, איזה סיבה. תגידי להוא שהוא וטרן, שישים לו מעטפה יפה. שיראה לו נדיבות. היא אמרה, וואה, אתה לא מאמין? האח הוא מחתן את הבן שלו, הבכור. מתי? היא אמרה לי, פה יש מסעדת נפוליון, לא זוכר איזה מסעדה. אמרה, יש לו אירוע, מתי? עוד שבועיים. אמרתי, יופי, שיכין לו מעטפה יפה, ויגיד לו, מאהבה, הלוואי היה לי יותר, הייתי שם לך יותר, אוהב אותך. עכשיו, שם במוסקבה, כל מנה, זה לא כמו פה, שם $150 מנה, $200 מנה. טורף. אז הוא הגיע עם כל המשפחה שלו, הם הגיעו, הוא, אשתו, 3 ילדים. בתכלס צריך לשים לו איזה $1,000. אמרתי, תגידי לבן שלך, אפילו תגידי לו, קח את זה ממני, שים אתה, שים. תוסיף את זה ממני בלי שהוא ידע. שישים לו מעטפה, $5,000. אתה יודע, את הבן שלך השני, יפתח את המעטפות אחרי האירוע, יראה, זה נתן 1,000, זה נתן 800, זה נתן 500, זה נתן 300, זה נתן 1,500. פתאום יראה, אח שלי נתן 5,000. אתה יודע, איזה חיוך יהיה לו? אתה יודע, איזה טלפון יעשה לו? הנה, יאללה, חיוך על הפנים. אמרה, וואלה, ככה יהיה. אמרה, תקשיבי, תעדכני אותי איך יצא, מה יצא. השתבח שמו לעד, באמת, באמת, באמת. לא שחזרו להיות עכשיו חברים ואוהבים, אבל הפסיקו להיות אויבים. הוא שם לו מעטפה $5,000. הוא פתח את המעטפה, ספר, הוא אומר לאשתו, זה אח שלי, תראי שזה השם שלו, שזה באמת, הוא לא האמין, בדק מהפעם, זה הוא, לא. התחיל לספור, לספור, אמר, אולי יתבלבל, אולי הוא לא יודע מה, אולי מה. התחיל לספור, התקשר, אמר לו, אשתו, תזמו שאתה משוגע, מה זה, למה ככה? אמר לו, אני אוהב אותך, אני אמר לו, אני אוהב אותך, אנחנו אחים. מאז חזרו להיות, למה? נדיבות? אדם נדיב? זה מביא אהבה. אתה יוצא עכשיו עם מישהו לאיזה טיול? אתה רואה אותו נדיב. כל דבר הוא רוצה להוציא, הוא רוצה לשלם. אתה אומר, טיול הבא, אני יוצא רק איתו. למה? הוא נדיב. אתה יוצא עם טיול עם מישהו? סיכמנו חצי-חצי מראש. האמת היא, אשתי אכלה שניצל ואני אכלתי רק סלט. אתה ואשתך טרפתם סטייק טומוק, אתה תשלם על הטומוק. בא לך לשלוח אותו עם טיל טומוק ממך באמצע טיול בתאילנד. לכן אומרת הגמרא, זה לא משנה מה אתה יוצא לאכול, זה משנה עם מי אתה יוצא לאכול. זה לא משנה מה אכלת בשולחן, זה משנה מי ישב איתך סביב בשולחן. מה משנה? כמה זה שסביבך היה נדיב. לכן אומרת התורה הקדושה, כי בעבור מתנותיו יאהבוהו מלכים ושרים וכל אדם. פעם שאלו שאלה, זה מצולם, כן? חנו שאלי, אין לי עוד כוחות לתביעות. אני אשתדל, אתה יודע, אשתבח שמו לעד למגר את השם. אבל פעם שאלו אותי על איזה ראש ממשלה מסוים, אחד מתוך השבעים וכמה שנה שהיה פה. למה, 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 למה אלה קרובים אליו? אמרתי לו, תראה. אדם שאוהב לשתות קוניאק, ואדם שאוהב סיגרים איכותיים. בא לו איזה אחד ושם לו קופסת סיגרים, משהו מקובה, משהו קובנה, אבל סיגר. עכשיו, כל סיגר כזה זה אלפייה ביורו, סטרלינג. איך אתה חושב שזה שאוהב את הסיגר וקיבל סיגר $1,000? איך אתה חושב שהוא התייחס לששם לו אותו? התייחס אליו באהבה. זה אומר רוחות צדיקים, כי בעבור מתנותיו יאהבו מלאכים ושרים וכל אדם. לפעמים יש אומר, בגלל שנותנו אוהב אותו? לא, זה דרך העולם. דרך העולם זה נתינה מולידה אהבה. אתה רוצה שיותר יאהבו אותך? אתה רוצה שיותר יכבדו אותך? אתה רוצה שיותר יהיה להם כיף איתך? תלמד לתת. אם לא תתן, מי אוהב להיות איתך? אל תספרו לי סיפורים, מה, זה הכל זה כסף? לא, תכף נלמד שלא הכל זה כסף. זה לא דווקא בכסף. יש כאלה שאין להם כסף.
יש להם לתת לך במם, בגוף, בדיבור, בשיחה. עוד מעט ניכנס לבפנים, נראה את זה. אבל בן אדם שכל הזמן רק אני ורק לי, ואין לי זמן לי, ואין לי כוח בשביל, וכל הזמן זה רק בשבילו, אף אחד לא יאהב להיות איתו. למה? אתה קורא לו, בארצות הברית קוראים לך כזה סלפיש, יעני אנוכי, אגואיסט, אחד שדואג לעצמו. ומי שדואג לעצמו ואוהב את עצמו, אף אחד לא אוהב אותו. לכן ששואלים שאלה, למה דווקא אותו אוהבים? למה דווקא אליו אתה קרוב? לא כי הוא כל היום נותן לי כסף, כי הוא באמת אוהב אותי. שאני צריך שיחת טלפון, הוא שומע אותי. שאני חסר לי משהו, הוא משלים לי. איך אפשר לו לאהוב אחד כזה? זה טבע אדם, כך בריאת העולם. עץ גודל מעצמו? לא, משקים אותו. או שאתה משקה אותו, או שהקדוש ברוך הוא משקה אותו. קח עץ בגינה שלך, לא תשים לו מים, ימות. אז מה תגיד, שהעץ אינטרסנט? לא. העץ יתן לך פירות בתנאי שגם אתה תשקה אותו. תשקה אותו, תטפל בו, הוא יחזיר לך. ככה זה גם האדם, כי האדם עץ השדה. תטפל בו, תשקיע בו, תדאג לו, הוא ייתן לך פירות. תראה אישה, יש לה בעל, יש לו, אין לו, יכול, לא יכול, הוא מתאמץ, והיא לא כפויה טובה. הוא מתאמץ בשבילה, הולך, קונה לה, נותן לה, עושה בשבילה, באמת, עובד בשבילה. אישה כזאת, יש סיכוי שהיא לא תאהב את בעלה? אם היא לא אוהבת אותו, סימן שהיא כפויה טובה מנובלת. אבל בטבע היא צריכה למות עליו, למה? בא לי, מפרגן לי, קונה לי, מקשיב לי, מוציא אותי, עושה למעני. היום זוגות מתחתנים, לא עלינו, לא עלינו. הוא לא מוציא אותה, לא קונה לה, לא חושב עליה, לא שומע לה. העיקר להגיד, התחתנתי, מביא ילדים. מה עם האישה? מה עם קצת לקנות לה? הרי הנתינה שלך תוליד אהבה. בסופו של דבר אדם יעבור שנים, הוא ישתכל אחורה, הוא יזכר ויבין למה הוא אוהב אותך. הוא לא יודע למה הוא אוהב אותך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע למה הוא אוהב אותך. כי אתה נתת לו, אתה השקעת בו, אתה פינקת אותו. לכן שיש שאלה ושואלים, למה מלאכים ושרים אוהבים בני אדם מסוימים? כי בני אדם האלה נותנים להם. לכן אומר אורחות צדיקים, כי בעבור מתנותיו יאהבו מלאכים ושרים וכל אדם. ממשיך הרב אומר, ואין דבר בעולם המביא את האדם לידי אהבת העולם כמו הנדיבות. אני התבקשתי להימנע מלהזכיר שמות של אנשים בשיעור הזה. אבל קשה להימנע, במיוחד שהשיעור הזה הוא לעילוי נשמת אברהם, אבא של נדב האהוב שלי וכל האחים פה שיושבים כאן. קשה לא להזכיר. אתה עולה על האוטו, אתה נותן ברקס, הברקס שלך בן פורת יוסף. הרכב שלך מסודר ומתוקתק. הרכב עבר טיפול בזמן, לא חסר לא שמן ולא פילטרים, הכל חדש. ובסופו של דבר אתה אומר, יש פה בן אדם, הוא והשותף שלו וכל המשפחה שלו, שדואגים שהרכב שלך ייסע לשלום, לדרכים טובות, לא יהיו תקלות. ושאתה בא לבקש לו, טוב אני רוצה לשלם, הוא אומר לך לא, זה הכבוד של אבא שלי. איך אתה יכול לא לאהוב אותו או לא לאהוב אותו יותר? זה טבע האדם. אחד אומר לך, לא נותן לך. אחד אומר לך, נותן לך זה עולה. אחד אומר לך, נותן לך ממני. תעשה חשבון לבד. איך אתה יכול לא לאהוב אותו יותר? זה אומר אורחות צדיקים. שאין דבר בעולם המביא את האדם לידי אהבת העולם כמו הנדיבות. תראה את מי אוהבים הכי הרבה, את האדם הכי נדיב. תראה עם מי רוצים להיות הכי קרוב, עם האדם הכי נדיב. זה לא כי אתה מנצל אותו או כי יש לו. לא חס ושלום. זה כי מהנדיבות שלו עושה לך לאהוב אותו. כי הנתינה שלו מולידה את האהבה כלפיו. יש פה בן אדם שביקש ממני מהפעם, אל תזכיר את השם שלי. כל פעם שהוא רואה אותי, הרב, זה בשבילך. עכשיו אתה אומר, כמה אנשים אוהבים אותך? כמה אנשים מכירים אותך? כמה אנשים מהם חושבים עליך, יש לך או אין לך? צריך או לא צריך? חסר לך או לא? כמה מהם? אז את כולם אתה אוהב. אבל ודאי לך בהיגיון שזה שדואג לך,
זה שמשלים לך את החסר שלך, אתה תאהב אותו יותר. למה? כי זה טבע האדם. טבע האדם זה לאהוב את מי שיותר נדיב איתו. לכן שאדם רוצה לקנות לו אוהבים, רוצה לקנות לו אהבה, רוצה לבטל סכסוכים, רוצה לבטל... תהיה נדיב. תהיה נדיב. נדיבות מביאה את כל האהבות שבעולם. אישה נדיבה יכולה לגרום שבעלה ימות עליה. למה יש את הנדיבות? נדיבה. כל דבר באהבה עושה למענך. יש לי גברים באים בוכים לי. אשתי לא עושה כלום למעני. לא מבשלת, לא מנקה, לא נדיבה. אני עוזר לאיזה מישהו, למה עזרת? למה אתה נותן? למה אתה עושה? מה, זה שלנו? יש לנו ילדים? למה אתה עוזר לי? תעזור לנו, לנו, שלנו. הוא אומר, כל פעם שמגיעה הנדיבות, היא חוסמת אותי. גבר כזה יכול לסלוד מהאישה הזו. למה? כי מי שחסר נדיבות, חסר לב. ומי שחסר לב, קשה לאהוב אותו. לכן בהיגיון, בהיגיון, גם בשכל וגם ברגש, אומר ארוחות צדיקים, תדע, ואין דבר בעולם מביא את האדם לידי אהבת העולם, כמו הנדיבות, וגם בעולם הבא יגיע לו גמול טוב עבור מתנתו. כל חג הפורים זה נדיבות. כל חג הפורים זה להיות נדיב. הלאה, משלוח מנות זה נדיבות? צריך להיות נדיב? אם אתה לא נדיב, אתה תשלח לו מנה בשבע שקל, תגיד העיקר לצאת די חובה. אבל אדם נדיב שולח מנות, שתבח שמו לעד. אבל ממתוך מה זה, למד אותך מה? נדיבות. הלאה, מתנות לאביונים, זה נדיבות או לא? זה נדיבות. הלאה, משתה וסעודה, זה נדיבות או לא? אתה עושה הבית סעודה ומזמין לך אנשים, זה נדיבות? נדיבות. מחצית השקל זה להיות נדיב? נדיב. אתה עוזר לארגון של זיכוי הרבים, של הצלת נפשות, מחצית השקל, זה נדיבות. איפה לומדים את כל זה? במקרא מגילה. כל מקרא המגילה זה אהבת ולימוד עם ישראל לעשות חסד, שזה נדיבות. כל חג הפורים זה להיות נדיב. כל חג הפורים זה תהיה נדיב. כל החג הזה, כל המגילה הזו, כל הקודש קודשים הזה, כל המגילת אסתר שאנחנו הולכים לקרוא שבוע הבא, שני בערב, שלישי בבוקר, זה ללמד אותך להיות אדם נדיב. להיות אדם בעל חסד. בעל נתינה, בעל תרומה, בעל צדקה. לכן פרשת תרומה באה מיד, הנה עברנו אותה שבת, ללמד אותנו לתת תרומה. ללמד אותנו לתת לאנשים. ללמד אותנו להיות נדיבים. אומר הרב, ויש שלושה מיני נדיבות. האחד, הנדיבות בממון. יש אחד נדיב בכסף, אייל, אהוב שלי. הוא, יש לו ממון, או שאין לו, אבל הוא כל כך אוהב להוציא מהכיס לתת. למה? הוא, יש לו את הבחינה נדיבות בממון. הוא אוהב לתת שקלים. ויש השני, נדיבות בגוף. הוא, מה אתה צריך? הובלה הביתה? אני שם. אני שם. מה אתה צריך, להרים את הזה הביתה? אני פה, פה, אל תביא מנוף. אל תביא רכב. אני אל דג, אל דג, אל דג, יש לי רכב, נשים על הגג, אני סוחר, אל תהיה, אני עוזר לך. מה אתה צריך, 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 מה אתה צריך? מה, יש, מה קנית? אני עושה לך, אל תביא הובלה, אני עושה לך את ההובלה. אני עושה לך את ההובלה. היית מוכן עם בטריות, אה? חיים שלי, אתה נדב, ראש כפרה עליך. אין, אין. הנדיב שבנדיבים. טוב. והנדיבות השלישי, מי רוצה לנחש מה זה הנדיבות השלישי? אה? בטריות.
מה זה הנדיבות השלישי? אמרנו, הראשון בממון. השני בגוף, השלישי... שיחה זה דבר גדול, אבל מה? זה זכר, זה ענפים, אתם רואים ענפים ממה שכתוב. אליהו צ'ק? בזמן. אומר הנדיבות השלישי בחוכמה, שאדם נותן מחוכמתו לאחרים. איך אנשים אוהבים את זה? למה אנשים אוהבים רב? למה הוא אוהב את הרב שלו? כי הוא יודע שלרב שלו יש מוח לענות לו ולסדר לו את הספק שיש לו. הרב שלו יכול לתת לו הכוונה, הרב שלו יכול לתת לו קצת, חצי שעה 20 דקות הסברה, לתת לו קצת תובנות, ובחצי שעה הזאת הוא מסדר לו את החיים. אז מה? זה נדיבות שבחוכמה. אז יש אחד, אין לו כסף לתת. יש אחד, חלש בגוף. החזון איש כל חייו היה חלש בגוף. היה חלוש, חלוש, בקושי לקום מהמיטה יחל, והיה קם במהירות. מהר היה קם. קר, ישר היה. אבל יש אחד, אומר את הגמרא, זכה שיש לו חוכמה. ויש נדיבות בחוכמה. לתת משלך לאחרים. כמה אפשר לעשות את זה יום יום? אתה יודע שאתה ברוך השם, השם זיכה אותך להצלחה, לשכל, לדעת, לתבונה. אתה רואה אדם טועה בדרך, תתקן אותו. אדם שוגה בדרך, תסביר לו. אדם בא לך לשאול אותך שאלה, אל תפנה לו את הגב ותגיד לו, ההפך, תן לו מהחוכמה שלך, תן לו מהשכל שלך. איזו נדיבות גדולה, יאהבו אותך על זה. אנשים יצליחו לפתור, אתה פותר לאנשים בעיות בשכל שלך, זה נדיבות גדולה. אין לכם מושג, אני אומר, באים אליי יפים אנשים, נדב, איך קוראים לשותף? ירון. ירון, באים אליי לפעמים אנשים, תראה, אני שומע את זה, זה כואב לי. הוא אומר, הלכתי לאיזה מישהו, שילמתי שם סכום של כסף, בשביל לשאול את השאלה, ובסוף מה שהוא ענה לי, יצא נגדי, שילמתי על זה ביוקר. אני אומר, תראה מה, זה לא רק שהוא לקח לך סכום של כסף על ההצעה, הוא גם נתן לך הצעה של רשעים. ולפעמים, אתה הולך לבן אדם, ישר, אגון, ואתה מתייעץ לו לאיזה עניין מסוים, והוא מכוון אותך לכזה כיוון שלא חלמת שבסוף שתבח שמול עד זה יסתדר לך. אז אתה לא יכול לתת כסף, אתה לא יכול לתת את הגוף שלך, אבל אתה יכול לתת נדיבות מהחוכמה שלך. יש, עכשיו היינו בחוץ לארץ, היינו עכשיו בניו יורק. שני בחורים הסתכסכו אחד עם השני על כלום, סתם, אי הבנה. רוב הסכסוכים בין אנשים זה אי הבנה. אי הבנה. הוא חושב ככה, היא הבינה ככה, הוא הבין ככה, הוא היה בטוח שהוא אמר ככה, גהנה גהנום, שורפים אחד את השני ואת כל החיים. אני, את שניהם אני אוהב, התקשרתי לאחד ואמרתי לו, תקשיב לי טוב, טוב, תקשיב טוב, שמעתי שאתה והוא, תקשיב, דקה, אולי, הגזמתי, 3 דקות. אמרתי, תקשיב. אתה יודע כמה הוא אוהב אותך? אתה יודע כמה הוא מטורף עליך? אתה יודע כמה הוא אומר אין כמו הלב שלך? אתה יודע כמה הוא משבח אותך? בכל מקום שמדברים עליך ועל הסיפור שלך עם ה... אתה יודע כמה הוא מגן עליך? מה אתה תגיד לי, אתה משוגע? על מה אתה רב איתו? זה בן אדם שאם מחר תצטרך אותו יהיה שם ראשון בשבילך. הלו? הרב נתק, אני חוזר אליו. זהו. חזר אליו, אומר לו, שמה בירור, אח שלי, שמה אח שלי, אחי, שמה ברטוחה, שמה ברטוחצ'יק, שמה זה, שמה ברטן, שמה זה, שמה אחי. עכשיו אתה לא יכול להפריד ביניהם. לא כסף ולא גוף. השתמשת טיפה, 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 בשכל האלוקי. טיפה, במתנה הזאת של להיות נדיב, בלדבר. לפעמים חברה שלך עוברת משבר. עוברת דיכאון, עוברת דכדוך. מה לקנות לך? חסר לי, לא חסר לי. מה, צריכה שאני אבוא בית, אני אנקה לך את הבית? לא, אני כבר כל היום בניקיונות. לא צריכה, ברוך השם, אני לא נכה, ברוך השם, תודה, חיים שלי. טוב, בסדר, תתחיל מה שדברי איתי. פספסת. היא הייתה צריכה שיחה. היא הייתה צריכה שתעמדי שם בשבילה ותגידי לחיים שלי, איזה בעל טוב יש לך. קורה, עוברים משברים, מה לעשות? עוברים משברים. יש לך בעל טוב, גבר טוב, דואג, אוהב. חיים שלי.
לא, אז מה? מה את חושבת שבחוץ יותר טוב? את חושבת שבחוץ יש יותר זהב? את חושבת ששם מה שנוצץ זהב תמיד? רוב מה שנוצץ זה חרטה, זה סופר קופי. הכסף, מה הטבע של הכסף? שהוא משחיר עם השנים. מה צריך להבריש אותו? ומה זה כסף? איזה אותיות זה כסף? חף, סמך, פי. אותיות שעולות. 20, סמך, 60, פי, 80. למה? טבעו של הכסף הוא משחיר עם השנים. אז מה עושים? מנקים אותו. כל הזמן צריך טיפול. זהב? זהב אמיתי? תמיד כזה נוצץ. קצת, אתה שם לו קצת זה, נוצץ. תמיד נוצץ. אבל תקחו את האותיות זהב, זין זה 7, אי זה 5, בית זה 2. אותיות יורדות. אתה רוצה להשאיר את זה, אה? תבריש. כל פעם תלטף. לכן חברות אמיתית, אומרת הגמרא, אומר הרב, חברות אמיתית זה נדיבות, ונדיבות אמיתית יש בממון, בגוף ובחוכמה. ואלו השלושה היו במי? באברהם אבינו עליו השלום. למה את השיעור הזה שאני הכנתי אותו ככה? אני ממש אוהב את ספר רוחות צדיקים, ממש אוהב את הספר הזה, אני קשור בספר הזה מאוד. אמרתי, טוב, אברהם מחלוף. מה היה בו? יותר מהכל, הכל היה בו. אבל היה בו את מידת הנדיבות, נכון ירון הרוב שלי? אתה מעיד עליו, נכון? איך אני יכול להביא גם את הנדיבות, גם את אברהם, גם את פורים? איך אני יכול להביא? 7 שנים מאז הפטירה. איך אני יכול להביא הכל בשיעור אחד? אמרתי, אני עובר על כל הספר הזה במטוס, ואבא תכוון אותי, תכוון אותי. לא תכוון אותי, אוי ואבוי לי, איפה אני אגיע? עכשיו, כמה אדם מספר לי, איזה אבא טוב היה לי, איזה אבא טוב היה לי, איזה אבא היה לי הרב. כל מה שאני עושה למען אבא שלי, לעילוי נשמת אבא שלי, כל מה שאתה עושה פה, הרב תאריך בשיעור היום, לעילוי נשמת אבא שלי, לעילוי נשמת אבא שלי, עוד למען אבא שלי, אבא שלי. ואני אומר, תראה מה זה, כמה הוא אומר לי, אבא שלי היה טוב, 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 טוב בגימטריה. טוב בגימטריה. השער ה-17. שער ה-17, שער הנדיבות אורחות צדיקים, טוב. מי הוא כזה? אברהם. ואלו השלושה היו באברהם, אבא של נדב. אברהם אבינו. שהיה נדיב, נדיב. נדב, נדיבות. בממון. והיה נדיב בכל השלושה. עכשיו, כשאני מדבר על נדב, אני מדבר על כל האחים של נדב. למה? כולם מאבא ואמא אחד, השתבח שמו לעד. אני פשוט לא כולם מכיר, אני לא מכיר אותם בשמות, אבל השתבח שמו לעד, אני מדבר על כולם כאחד, השתבח שמו לעד. דקטיב, והייתה אשל, שהיה נדיב בגופו, שהציל לוט בן אחי ונלחם עבורו. נדיב בחוכמתו, כי לימד לכל העם הדרך הישר עד שנתגיירו. דקטיב את הנפש אשר עשו בחרן. וזאת המידה היא משובחת מאוד. נדב, שניצא מהשיעור הזה עם תובנה אחת לפני הכל. נדיבות של אברהם אבינו באמת, התורה מביאה את הנדיבות שלו ומשבחת במה? תסתכל במה, תשמע אתה במה. שהציל לוט בן אחי וננחם עבורו. זאת אומרת, איך עשה את זה? בגוף. כל אדם שאתה מציל אותו, עכשיו אדם עם פנצ'ר, הלכת להציל אותו, זה אברהם אבינו ולוט. למה? עשית את זה בגוף. עכשיו אדם צריך שתיסע למענו לאיזה מקום, ואתה עושה את זה, זה אברהם אבינו בגוף. כל דבר שבגוף עשית פעולה, בין צעד, בין הלכת, בין הרמת, בין כל דבר שהתאמצת והזעת והתאמצת מאוד, הפעלת את הגוף שלך למען אחר, זה אברהם אבינו שבגוף. אומר, זה שבגוף, אבל זה שבחוכמה, מה זה החוכמה? כי לימד לכל העם הדרך הישר עד שנתגיירו.
אומר רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, אומר אברהם גייר את כל עם ישראל, שתי דורות, כולם התגיירו. אומר, ובדור שבא בו משיח, רבי יחיאל אייזיק מקומרנה אומר, בדור שבא בו משיח, כל ישראל צריכים להתגייר. מה הכוונה? לא באמת להתגייר לעשות גיור, אלא צריכים לחזור בתשובה, שלחזור לקו הישר, כמו שנאמר על אברהם, כי לימד לכל העם הדרך הישר עד שנתגיירו. זאת אומרת, אתה לא יכול להיות יהודי כשר, אתה לא יכול להיות גר צדק, אתה לא יכול להיות מישהו באמת עד שאדם לא ילך ישר. איך מחזירים לקו הישר? מלמדים אותם. מה לימד אותם אברהם? דרך ארץ ותורה, שכל הדרך ארץ כתובה בתורה הקדושה. זאת אומרת, כל מה שאחד כמוך, ירון, וכל מי שכאן, כמו שאני מכיר, אייל, ואליהו שלנו, ועוד אנשים פה שלא מכיר את השמות שלהם, וזה שיושב לימינך כפרה עליו, הילד האהוב שלי, חנצ'וק. כל האנשים האלה שכאן, אני מכיר אתכם אישית, יש לכם את שלושת הדברים האלה. גוף, ממון וחוכמה. זה עוזר, זה עוזר, זה עוזר, זה עוזר. אבל העזרה הכי גדולה, הכי גדולה, שיש בעולם, זה בחוכמה, אומר ארוך הצדיקים. למה? אתה מביא לו כסף, מחר נגמר לו. הרמת לו עכשיו משהו, מחר מישהו צריך להרים לו, אתה לא יכול כל יום להרים לו. אבל עצה טובה, דרך טובה שלימדת אותו, זיקית אותו להתחיל לשמור, לסור מרע, לעשות טוב, להתחיל להבין שהוא טעה בדרך, זה הצלת נפשות, זה הנדיבות הגדולה ביותר, יותר מכל ממון, יותר מכל גוף, נדיבות בחוכמה. וזה היה אברהם אבינו, שלימד עם ישראל דרך הישר. אתה יכול לעזור למישהו באיזה 100,000 שקל, אשריך. אבל אם הוא סובל מדיכאונות, גם 1,000,000 שקל לא יעזור לו. הוא מדוכה. אבל שאתה מלמד אותו, נותן לו עצה, מלמד אותו חוכמה, איך לצאת מעצבות ומדיכאון ולהיות אדם שמח. והוא לאט לאט נהיה יותר שמח, ויותר וטרן, ויותר מחלן, ופחות נקמן. ואתה מלמד אותו דרך הישר, אתה גורם לו גם אם יש לו או אין לו, להתחיל לחשוב שיש לו הכל. למה? יש בעולם מידה שנקראת מידת ההסתפקות. המידה הזאת, תזכרו את הרחובות. זה אם אתה אדם מסתפק ואין לך או יש לך, אתה מרגיש שיש לך. אבל אם אתה אדם שלא מסתפק, אתה לא מסופק מכלום, וכל מה שלא יהיה לך אף פעם לא מספיק לך, גם אם יש לך או אין לך, תמיד תרגיש שאין לך. ההבדל בין אדם מסופק ללא מסופק, מסופק כל מה שיש לו או אין לו, מרגיש שיש לו הכל. וגם מה שאין לו, לא חסר לו. אבל אדם שהוא מסופק, הלא מסופק, מה שלא תיתן לו, לא מספיק לו. המסופק, מה שאין לו, מה שיש לו מספיק לו. התורה מלמדת אנשים הסתפקות. התורה מלמדת אנשים להיות יותר טובים. זה מה שעשה אברהם אבינו בחוכמה. והייתה אשל, זה היה נדיב הממון. זה הכנסת אורחים, בוא תשען אצלי, בוא תאכל אצלי. השתבח שמו לעד. אחרי השיעור הזה, כל אחד ייקח לעצמו, איך אני היום הופך להיות אדם יותר נדיב? איך מידת הנדיבות תהיה בי יותר חזקה? איך אני מעכשיו מכניס את פורים, כבר עכשיו לחיים שלי, לא רק בפורים, כל יום בחיים שלי? איך אני מהיום מתחיל לחשוב גם על אחרים? איך אני מהיום מתחיל להכניס אליי הביתה אורחים? איך אני מקיים את המצווה הזאת של הכנסת אורחים? הכנסת אורחים, ראשי תיבות, ה' א', שזה כולל את כל 5 חומשי תורה, מ-א' עד ה'. וסופי תיבות של הכנסת אורחים, ת' מ', שזה אותיות מת. שמי שמכניס אורחים מוציא מיטה מביתו. שנאמר, בפתחם נכנסים אליך ישראל. בפתח הבית נכנסים אליך ישראל. מה כתוב בפתח הבית? על המזוזה שין דלת יוד. שומר דלתות ישראל. אם נכנסו ישראל אליך, שומר דלתות שלך השם. אבל אם לא הכנסת ישראל אליך, תוציא את היוד של ישראל. מה נשאר לך בבית? שין דלת.
הכנסת אנשים אליך הביתה, שומר דלתות ישראל, השם ישמור לך את הבית. גם נגזרה עליך מיטה, השם יוציא לך את המיטה הגזרה הזאת. אבל אתה מנעת אנשים להיכנס לך הביתה, לאכול אצלך הבית, לישון אצלך בבית, כל הברכה של האדם שישנים אצלו בבית. תראו ספר שנקרא ספר העירה. אומר ספר העירה, מי שמכניס אורחים לביתו ונותן להם מקום ללון בו, מציל את ביתו מגזרות קשות. נתת לאנשים, החיית אותם, גם אתה תחיה. לכן, קהל קדוש, בואו נסיים את הקובייה הזאת כאן ביחד איתכם. וזאת המידה היא משובחת מאוד, מפני שבה האדם מתכבד כדכתיב במשלי יוטט ואב, רבים יחלו פני נדיב. אנשים שרואים נדיבים, יש להם כבוד אליהם. עושים להם כבוד. למה הנדיבות שלהם היא זאת שבסופו של דבר מעידה על הטוב לב שלהם. ודבריו נשמעים כשהוא מוכיח בני האדם לשוב לעבודת הבורא יתברך. אם הוא צריך לעזרה, הכל יעזרו. והכל בשלום עמו. אדם נדיב, שתדעו לכם, אני אגלה לכם סוד קטן, לא ממני, אלא מהזוהר הקדוש שאומר, ידיעות רבות לו, יש עדיין מלא ידיעות, יאלוש, גאון עולם, גאון תורה, אבל מעט אם בכלל שומעים לו, ידיעות ענקיות, אבל לא מקשיבים לו. אומר, ויש אדם, שידיעות רבות אינן בו, הוא לא הכל יודע או הכי יודע, מה שהוא יודע הוא יודע, אבל כל אשר יודע כולם שומעים לו, את מה שהוא יודע כולם שומעים. זאת אומרת, קהל קדוש נשים, מי שרוצה לדבר, יש פה את החצר, בסדר? מה אומר הזוהר? אומר, יש אדם יודע את כל התורה ואף אחד לא שומע אותו. ויש אדם יודע קצת, או הרבה, או לא משנה מה הוא יודע, כל מה שהוא יודע והוא מדבר, כולם שומעים אותו. אומר, למה זה? תראו מה מאוחד צדיקים. ודבריו נשמעים כשהוא מוכיח, אפילו מוכיח בני אדם. אומר להם, אתם לא בסדר, תשנו וצועק וזועק. ויש כאלה שאמורים לצאת ולהיפגע. אומר מאוחד צדיקים, לא יוצאים, לא נפגעים, אלא שומעים לו. אומר, וזה בתנאי שמה? כשהוא מוכיח בני אדם לשוב לעבודת הבורא יתברך, למה? הוא אומר, כי עליו נאמר, רבים יחלו פני נדיב. מה זה אומר? רבים יחלו פני נדיב, הכוונה שמרוב שהוא נדיב, והוא עדיב, ויש לו נדבה, והוא אוהב נדבות, והוא אוהב לתת, אנשים מקשיבים לו. אפילו שהוא מוכיח אותך, אנשים מקשיבים לו. למה? כי יש לו חן מן השמיים. מי שאדם נדיב, יש לו חן על הפנים. יש לו חן משמיים. אתה יודע שהוא כזה נדיב, כזה נותן, כזה אוהב לעזור, ועכשיו פתאום הוא יוצא עליך, והוא אומר לך איזה משהו קשה. קשה לך להיפגע ממנו, איך אתה מקשיב לו. למה? הקדוש ברוך הוא זיכה אותו בכם. למה? על הנדיבות שלו. כמה זה, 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 זה חשוב, העמידה הזאת של נדיב, להיות אדם נדיב. כמה זה דבר, אין לכם מושג איזה חשיבות זאת, נדיבות. כמה צריך להיות אדם עם נדיבות גדולה ומעל הטבע? לכן ידע, אם הוא צריך עזרה, הכל יעזרו. אדם נדיב, יעזרו לו. והכל בשלום עמו. אנשים איתו, מכבדים אותו, אוהבים אותו, למה? יש לו נדיבות. כל אחד והנדיבות שלו. לכן אחרי השיעור הזה רחובות יקרים שלי, קרו על עצמכם את המידה הזאת. אם יש לך אפשרות להיות נדיב בממון, תהיה נדיב בממון. אם יש לך אפשרות להיות נדיב בגוף שלך, תהיה נדיב בגוף שלך. אם יש לך אפשרות להיות נדיב בחוכמה שלך, תהיה נדיב בחוכמה שלך. אם אתה יכול לעזור למישהו בשכל שלך, תעזור למישהו בשכל שלך. אתה תהיה מוצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא. הוא מצא חן בעיני אלוקים ואדם. מי? מי שאדם נדיב. מי שאדם נדיב. לכן, קהל קדוש, כמה אנחנו צריכים לעבוד על המידה הזאת, לדעת שמנדיבות אין מפסידים. בתל אביב לפני כמה שנים היה אדם שמתעסק בפשע.
אבל היה לו נדיבות בממון. נדיבות גדולה בממון. ויום אחד נכנסה אליו מישהי לקיוסק, אצלו בתחנה המרכזית שם. והיא נכנסה עם חברה שלה. והחברה שלה קנתה. אז היא אמרת לה, את לא רוצה? היא אמרת לה, לא, אין לי מספיק. והוא בא לקיוסק, שמע את זה. אז הוא אמר לה, מה שהיא לא ככה, תקחי גמת. היא אומרת, לא, אני לא רוצה. תקחי גמת. לא, אני לא רוצה. אמר לה, אמרתי לך, תקחי. לא, התביישה. ילדה דתייה. באו מבית ספר בית יעקב. שתי חברות. הוא לא, יש לו נדיבות. לקח שקית, מילא לה את הכל בממתקים וקולה. שם לה, אמר לה, להתראות. התחילה לבכות, אמרה לו, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותך. אמר לה, גם אותך צדיקה. הלכה משם עם דמעות בעיניים. הוא הרגיש, אני לא עוזב אותה ככה. הלך אליה, אמר לה, צדיקה, איפה את גרה? אמר לה, אני גרה בגבעת שמואל בני ברק. אמר לה, תקשיבי לי, בת כמה את? אז היא אומרת, 18. אמר לה, דתייה, נכון? כאילו, דתייה מבית וזה, כן. אמר לה, תקשיבי, איפה אתם גרים? אמר לו, בני ברק, גבעת שמואל, אמר, לא, כתובת. פחדה ממנו. בא לחברה שלה, אמר, תקשיבי, אני לא בן אדם רע. אני פשוט מבין שהיא קצת בבעיה כלכלית, נכון? אז היא אומרת, כן, אין להם, ממש אין להם. אומר לה, תקשיבי, תגידי לה מהיום, שלא תדאג. תני לי כתובת, כל שבת יהיה להם הכל מהכל. בן פורת יוסף, כל ערב שבת, יום חמישי בלילה, ארגזים של אוכל ומעטפה של 1,000 שקל. חודש, חודשיים, 3, 4. יום אחד היא באה לקיוסק, אומרת לו, אני יודעת שאתה שולח לי את זה. למה אתה עושה את זה? אני לא אתחתן איתך. אומר לה, נשמה שלי, אני נשוי. אז למה אתה עושה את זה? הוא אומר לה, תראה, אני לא צדיק, אני לא דתי. אבל כל החיים אבא שלי שהיה דתי לימד אותי. מי שנותן, השם נותן לו. מי ששומר על, השם שומר עליו. מי שמשלים לו, לא יחסר לו. ככה אבא שלי לימד אותי. ויותר מזה, יודעת כמה רוצים להרוג אותי? כתוב צדקה, תציל ממוות. נכון, איך אתם, איך אומר לה? איך אתם הדתיים? מחצית? צדיק זה האמצע, זה הצדקה? מה קרוב לצדיק? חד ויוד חי, רחוק זה מם וטף, מת. אני קרוב לצדקה. אני רוצה להיות חי. טוב. רק כן, אבל זה מוגזם, אבא שלי אומר שאפילו נשאר כבר, בל תשחית, אמר בל תשחית, לא בל תשחית. אל תמני ממני. ויותר מזה, ביום שתתחתני, החתונה עליי. החתונה שלך עליי. אני יודע שאין לכם, אל תתביישי ממני, אני מבטיח לך תתחתני עליי. לא, מה פתאום, זהו, אתה משוגע? אתה לא מבין? לא. את לא עושה לי טובה? סליחה, אני לא עושה לך טובה? את עושה לי טובה. אני לא מציל אותך, את מצילה אותי. בסדר? סיכמנו. שנה שלמה. אחרי שנה היא באה מביאה לו מעטפה, אומרת לו, אני מתחתנת. האור התחיל לדמוע, מאוד בעיניי, אמר לה, יש הכל? חסר משהו? היא אומרת, השם יעזור. איזה עזות היה לו, עזות קדושה. באותו רגע נסע לכיוון גבעת שמואל, לכיוון בן בני ברק. דפק בדלת, אבא שלה פותח, שלום, אתה מחתן את הבת שלך, נכון? כן, מזל טוב, יופי, מה חסר? שב, תגידי מה חסר. מה, תגידי, מה אתה זה? מה, אמר לו, תקשיב. נכון, אתה מקבל כל שבוע לפה ארגזים וכסף? כן. איך אני יודע? לא יודע. מי שנותן את זה, ייתן גם כסף לחתונה. אמר לו, מה, אתה אליהו נביא? אתה מה, אתה? אני אליהו גרוזיני, אמר לו. עשו רשימה, 38,000 שקל. רשם לו צ'ק, אמר לו, קח תפקיד, יש לך לחתונה. אני מוזמן?
אבל ברור. בעל החתונה שם לו, השתבח שמו לעד, 5,000 שקל. חודש, חודשיים, 3. האבא מקבל מצרכים הביתה, הבת מקבלת לבית החדש מצרכים. תוך כמה חודשים, הסבתא של האמא של הבן, של הבחור, של החתן, נפטרה. השאירה ירושה, חילקה אותה לפי נכדים. הנכד הזה היה האהוב שלה. למה? היחיד שחזר בתשובה. והיא אמרה, מי שיקיים את התורה ויקיים אותה מעוני, אני מבטיחה לו שביום שאני אפטר, יקיים אותה מאושר. הבעל קיבל ירושה מהסבתא, קיבל ירושה של סכום עתק, האם מהישרות שלה באה אליו לחנות אחרי כמה חודשים ואמרה לו, תקשיב, אם מהיום הזה אתה תדאג לתת לי, תדע לך שאתה, אני עוברת על גזל, אומר לה, למה? אומרת, כי זה של החתן שלי, הסבתא של החתן, האימא שלה, היא הושירה ירושה לבעלי, והירושה הזאת השתבח שמו לעד מספיקה, וגם אבא שלי השתבח שמו לעד, חזר עכשיו לאיזה עבודה, אחרי הרבה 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 זמן שלא חזר, ועבר תאונת עבודה, וזה חזר, אם תמשיך לתת לנו כסף אלינו או להורים שלי, זה יהיה גזל, כי יש כאלה שצריכים, כמו שאנחנו צריכים, אנחנו מהם לא צריכים. לא, בבקשה, משהו קטן, אמרה לו, לא, תמצא לך מישהו לתת לו, כי אחרת אנחנו באמת, זה חבל, לנו יש, לי יש, זהו, אני הסתדרתי, ההורים שלי הסתדרו, די, באמת, בבקשה, והוא מתחנן, והיא אומרת לו, לא, באמת, צדיק, באמת, תודה על כל השנים, אני לא אשכח לך, סיפור אמיתי, איך שהיא יוצאת מהזה, אומר לה, אבל משהו קטן, אומרת לו, לא, אז הוא אומר לה, מה, זה יותר אין צדקות, תמצא מישהו אחר. תודה על כל השנים, צדיק, תודה, תודה, אני ובעלי מודים לך, ואני והורים מודים לך, איך שיצא 3 דקות, פום! שמו לו מיטה עם פוצץ מת. אומרת התורה, צדקה תציל ממוות, נדיבות זה גאולה, נדיבות זה מלכות, נדיבות זה חיות, נדיבות זה אור, נדיבות זה הכל, נדיבות זה זה זה. אומרת הגמרא, אם נגזר על אברהם להיפטר בגיל 30, בגלל הנדיבות, השם נותן לו עוד 30 שנה. לפעמים נגזר על אדם היה להיפטר בגיל מוקדם, אבל בגלל שהוא נדיב ובזכותו חיים בני אדם, ובזכותו נעזרים על ידיו בני אדם, הקדוש ברוך הוא אומר, אני נותן לו עוד כמה שנים, סך שנים מתנה. לפעמים אדם כועס, הוא הלך צעיר, אולי היה מכתוב לו שילך 20 שנה לפני. אבל בזכות הנדיבות שלו החזיק עוד 20 שנה בכדור. וזו מעלת הנדיבות. הנדיב, הקדוש ברוך הוא מנדב לו. אנחנו אומרים, נדב, נדב לי סיגריה. הקדוש ברוך הוא לא מנדב לך סיגריה תמורת נדיבות, הוא מנדב לך עוד סך שנים, שאתה אפילו לא מודע להם. אחרי 120 יגלו לך, למה אבא נפטר צעיר, אבא צריך להיפטר 20 שנה לפני. כשאתה היית, עם מוצץ בפה. היית צריך להיות יתום מגיל שנה. הסליחה שלך, אבא עוד 20 שנה. למה? היה נדיב. ואברהם זקן בא בימים. למה זקן בא בימים? כי כל ימיו היו לתת. כל ימיו היו לעשות לה. לכן נאמר, ואברהם זקן בא בימים. מי זה בא? בית א', 3, מי זה ה3? 3 מיני נדיבות שהיו באברהם אבינו. זה הבא. אברהם זקן בא בימים. בזכות מה הוא בא בימים? בזכות שהיה נדיב בממון, נדיב בגוף ונדיב בחוכמה. נדיבות מאריכה ימים. ועושה לך איכות חיים. וגורם אתך שיכבדו אותך, ובצדק. כי יש הרבה שיש להם. ושיש להם, אין לאף אחד מסביב. אבל יש כאלה שיש להם או אין להם, ולכולם מסביב יש להם. כי הם נדיבים. ונדיב, יש עליו חן, ברכה, ואריכות ימים. שבזכות השיעור הזה נאריך ימים, ונתחזק, ונשמע בשורות טובות, וניפגש תמיד בטוב ובנעימים. והשם יברך את כל הקהל הקדוש ברחובות, את הרב המתוק שמקבל אותנו כל הזמן בסבר פנים יפות, ושכל אשר נעשה בקדושה בטהרה נצליח.
אני מודה לכל משפחת מחלוף, לשותפיה, אוהביה, מכריה ואהוביה, ירון המתוק, תודה רבה רבה. נדבוש, תודה על הכל, לך, לאמא, לאחים, לכל המשפחה. לזה שזכית להכיר לי את אחד כמו אייל, שהוא נשמה תאורה ואני אוהב אותו אהבה גדולה. שבעזרת השם, בביתך אייל הוא, שישמע בכי של תינוקות עוד השנה, וישמע אצלך, בעזרת השם, השמחה והרננה, ובעזרת השם תהיה מאושר, אתה ואשתך הצדקת, שבעזרת השם תאריכו ימים ושנים, ויהיה לכם זוגיות מושלמת, ושתזכו להיות הורים לעשרות ילדים בעזרת השם. אוהב אתכם אהבה גדולה, קהל קדוש, רחובות, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. מי שרוצה להזמין שיעור תורה לרחובות, או לכל מקום שהוא רואה את השיעור הזה בבית, ורוצה להזמין שיעור לעילוי נשמת, לרפואת, לכל מטרה כזו או אחרת, בכל נושא שהוא יבחר, או כמו שהיום אני בחרתי, ואני מקווה שבחרתי טוב, השתדלתי לפחות. אז מי שרוצה להזמין שיעור תורה, אפשר ב-052-977-1033, אני אחזור, מספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. קהל קדוש, רחובות, השיעור הזה כולו היום מוקדש לעילוי נשמת האבא האהוב, השותף האהוב, הבעל האהוב, החבר האהוב של כולם פה ברחובות, שהילדים שלו עם השותף ירון בגאווה, ביושר, בנאמנות ובמקצועיות רבה ממשיכים את העסק שלו, שמשם יוצא המון נדיבות, מי כמוני יודע. אז מוסך מזדה פורד, שיהיה לכם הרבה ברכה והצלחה וסייעתא דשמיא הגדולה, ושכל השיעור הזה מוקדש לאבא, שהוא הראש שבראש של כולכם, ובצדק, אדם נדיב, ישר והגון, אברהם מחלוף, שהקדוש ברוך הוא יזכה שנשמתו תהיה אחרי השיעור הזה עוד יותר גבוה בגן עדן. לא יודע אם יש יותר גבוה מאיפה שהוא נמצא, אבל אנחנו משתדלים עוד טיפה, ושהשיעור הזה יטיב עם כולנו כאן, שגם אנחנו נגיע לדרגה הזאת שהגיע המנוח. ברוכים תהיו רחובות וכל הברכות שבתורה. אני מכאן לצד השני לקריית ים, לשיעור להבדיל, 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 לשיעור לעילוי נשמת ילד שבגיל 17, לא עלינו, נמצא תלוי בסלון. השם יברך את כולכם בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.